דחורים בתקופות שיש בו בהם הרבה ספק. בספר דברים כתוב, זכור את אשר עשה לך המלאק בדרך בצאתכם ממצרים, אשר קרחה בדרך ויזנב בך כל הנכשלים אחריך, ואתה עייף ויגע ולא ירא אלוהים. מה זה אשר קרחה בדרך? אומר רש"י, לשון מקרה. דבר אחר, לשון קרי וטומאה, שהמטמען במשכב זכור. דבר אחר, לשון קור וחום, ציננך והפשירך מרתירתך, שהיו האומות יראים להילחם בכם, וזה והתחיל וראה מקום לאחרים. משל להמבטי רותחת, שאין כל בריאה יכולה לרד בתוכה. בא בן בליעל אחד, קפץ וירד את תוכה, אף על פי שנכווה, הקרא אותה בפני אחרים. הסיפור של האמבטי הוא הרבה מעבר למשל שרש"י מביא. קל מאוד לצנן אמונה. קל מאוד לצנן תקווה וכיסופים של תמימות. המלאק הוא ציניות שמצננת כל תמימות. לצערנו הרב, בעולם שלנו, בעולם הפוסט-מודרני, מערבבים בין ספקות בהלכה של אילו ואילו דברי אלוהים חיים, לבין ספקות של קליפת המלאק שעניינם צינון. אנחנו יודעים שהמלאק בגמטריה זה ספק. יהודי מאמין, גם אם יש לו הרבה סיבוכים בתוך המציאות, אין לו אופק בספק של תורת הגאולה המצויה בתורה, נשנית בנביאים, משולשת אצל כל גדולי עולם עד דורנו אנו. המלאק, מתוך הסיבוכים, מתוך הנכשלים, בא ומצנן את האמבטיה. ומכיוון שהעולם הפוסט-מודרני מלמד שיש צדדים שונים, ואכן יש ממתת פנים תמם, ממתת פנים טהור, הוא מערבב את זה ומצנן את האמונה. ממתת פנים תמם, ממתת פנים טהור, זה חלק מתורת ישראל הנמצאת בפרגודו של הקדוש ברוך הוא לפני מעמד הר סיני ואחרי מעמד הר סיני. יש 70 פנים לתורה, יש מגלה פנים בתורה שלא כהלכה. המלאק בא לצנן, וכל מגלה פנים בתורה שלא כהלכה, הוא הופך אותו לדבר לגיטימי. בתורתנו הקדושה, גם אם יש, הללו מתמים והללו מתארים, הללו עשרים והללו מתירים, אל אחד נתנן, פרנס אחד אמרן מפי אדון כל הנביאים, כפי שמופיע בגמרא בחגיגה, שלפי דברי רש"י, רבי אלעזר בן עזריה דרש את זה, אבל צריך לדעת שכל זה במסגרת התמימות והאופק הנבואי של תיקון עולם. אני מתפלל שבעולם שלנו נהיה חכמים עמוקים מאוד להבין את הצדדים השונים, הצדדים השונים שיסודם הוא ימין, שמאל וקו האמצע, חדר, חסד, דין ורחמים, לא צמצום מוחין של ימין ושמאל, אלא שלמות של ספירת התפארת שהרמ"ק מבאר אותה כדודי צח ואדום, של תפיסת החבל בשני קצותיו, מתוך תמימות טהורה ולא מתוך צינון עמלקי שמצנן את התמימות של הכיסופים, של הקדושה, של האמונה הגדולה של ותחזנה עינינו בשובך לציון ברחמים. Na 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 na